מי שרוצה לראות את הקדוש ברוך הוא רואה. מי שמסרב לראות, לא יראה. תראו את אותם אנשים שדיברנו עכשיו, National Geographic. רבותה, אלה אנשים שעוסקים בתוך הטבע, ורואים את הטבע היום ולילה. הם היו צריכים להיות הכי דתיים בעולם. הם רואים את הקדוש ברוך הוא הנהנה. אתם יודעים איזה ניסים הם רואים בטבע? איזה בריאה מופלאה, כמה היא מדויקת. וכמה היא מדוקדקת. ואתה רואה לפעמים איזה אנשים כותבים לך, במשך האבולוציה, העוף הזה פיתח לעצמו עוד איזה יד, עוד איזה ציפורן כדי שתעזור לו. חבר'ה, אני אמרתי, אני הייתי רוצה לפתח עוד איזה יד במשך הזמן שתעזור לי בצד השני, אני לא יודע מה. איש לפתח עוד איזה, מה זה בלבול המוח האלה? הפינגווינים במשך השנים פיתחו נוצות שיגנו עליהם מפני הקור. מעניין באיזה בוטיק הם היו. בואי, אנשים מפגרים, תגידי, מה אתם מפגר? אתם מטורפים על המוח שלכם? אתם? מה אתם מקשקשים לאנשים במוח ואנשים בולעים את זה? קרה לך אבולוציה, בלבולוציה, אינסטלציה, גרביטציה, אינסטלציה? מה אתם מבלבל את השכל, תגיד לי? תגיד את הפעם איזה בריאה שהשתנתה? אחד אומר, הבן אדם היה פעם קוף. הוא הולך לבקר את הדודים שלך בגן חיות. מישהו פעם ראה איזה קוף יוצא מגן חיות, אומר, סליחה, חבר'ה, אני רוצה לחזור הביתה, אני פרטי לבן אדם. כמה, רבותיי, במשך השנים האלה, מאז שהעולם נברא, מאז שאנחנו מכירים בני אדם, מישהו ראה קוף שפתאום מתהפך לבן אדם? כל הבלבולי מוח האלה, ראיתם פעם בבריאה שפתאום נשר השתנה לו משהו, או זיקית שינתה משהו, או צו? שום דבר לא משתנה. רבותיי, ברוך משנה הבריאות, יש לנו בסך הכל את הפיל, הקוף והכיפוף, זהו. פיל השתנה מכיוון שפילים זה היו בני האדם ונפכו לפילים במגדל בבל. קופים, זה בדיוק הפוך. קופים לא היו בבריאת העולם, הם נהפכו לקופים. וכיפוף זה או תנשמת או זה שיש לה עיניים דומות לאדם. על זה מברכים ברוך שנה בריאות. איזה שינוי היה בבריאה? הבריאה לא השתנתה מהעולם, תדעו לכם. שום שינוי אין בבריאה. שום כלום. כלום. נכון שיש שינוי בגבעים של בני אדם, זה כן, היו יותר גבוהים, פחות גבוהים, יש מציאויות, כן, היה תוחלת חיים בשינויים, זה כן, זה יכול למצוא. בעלי חיים השתנו.